15 פירות ומוצרי מזון. פירות ומוצרי מזון. יש לי תות שדה. יש לי תות שדה. יש לי קיווי ומלון. יש לי קיווי ומלון. יש לי תפוז ואשקולית. יש לי תפוז ואשקולית. יש לי תפוח ומנגו. יש לי תפוח ומנגו. יש לי בננה ואננס. יש לי בננה ואננס. אני מכין סלט פירות. אני מכינה סלט פירות. אני אוכל טוסט. אני אוכלת טוסט. אני אוכל טוסט עם חמאה. אני אוכלת טוסט עם חמאה. אני אוכל טוסט עם חמאה וריבה. אני אוכל טוסט עם חמאה וריבה. אני אוכל קריך. אני אוכלת קריך. אני אוכל קריך עם מרגרינה. אני אוכלת קריך עם מרגרינה. אני אוכל קריך עם מרגרינה ועגבניה. אני אוכלת קריך עם מרגרינה ועגבניה. אנחנו צריכים לחם ואורז. אנחנו צריכים לחם ואורז. אנחנו צריכים דגים וסטייקים. אנחנו צריכים דגים וסטייקים. אנחנו צריכים פיצה וספגטי. אנחנו צריכים פיצה וספגטי. מה עוד אנחנו צריכים? מה עוד אנחנו צריכים? אנחנו צריכים גזר ועגבניות למרק. אנחנו צריכים גזר ועגבניות למרק. היכן יש סופרמרקט? היכן יש סופרמרקט?